בקנו את קינתי. זה לא מה, זה נושא אחר ממה שדיבר אתמול הרב אריה אוריאל. יש מספיק פה לתת קרוב ל-10,000 שיעורים. האם נכנס שקינה זה טוב עשה או לא טוב עשה? ודאי טוב עשה. הנני נותן לו את בריתי שלום. והיה לו ולזרעו אחריו ברית כהונת עולם. תחת אשר קינה אלוהיו ויחבר על בני ישראל. פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל. בקנו את קינתי בתוכם ולא חיליתי את בני ישראל בקינתי. במגפה נפלו 24,000, וגם מלבד המגפה קיבלו פקודה שרי עשרה וכו' וכו' להרוג מי שחטא. ויאמר משה, קח את כל ראשי העם והוקע אותם לשם נגד השמש. ראשי, כל ראשי העם לשפוט את העובדים לפאור. הרגו, ויאמר משה אל שופטי ישראל, הרגו איש אנשיו הנצמדים לבעל פאור. ראשי, כל אחד ואחד מדייני ישראל היה הורג שניים, ודייני ישראל 8,000. 88,000, כל אחד הרג שניים. 88 כפול 2, 176,000. פלוס 24,000, 200,000 נפלו. וזה היה יכול להמשיך. ופנחס הוא עצר את זה. כלומר, הוא הציל את עם ישראל. שיחות הרב ציודה, התומה הזאת לעיני כל הדת בני ישראל גורמת זעזוע נורא, כנגד מכשלה עמוקה זאת מוכחת להופיע תגופה חריפה ביותר. ויקום פנחס בגבורתו ועשה ניתוח חריף בגוף האומה, ומזה בא התיקון. השיב את חמתי מעל בני ישראל וקנו את קינתי בתוכם. זאת מידתו המיוחדת של פנחס קינה. כלומר, יש מצבים, זה לא הזמן לתת שיעורים והסברים וחיבוקים, צריך תגובה חריפה מאוד. הרי השם, הרי משה ברבינו בעצמו ציווה את השופטים להרוג איש את אנשיו, כל אחד הרוג שתיים, 176,000. זה חריף. וגם לחטא העגל שבט לוי, חריף. וגם כשמת אהרון נעלמו ענני הכבוד, תקף הכנעני, עקב זה הרבה פחדו וחזרו 7 תחנות אחורה
רדפו אחריהם שבט לוי, והייתה מלחמה, ושבט לוי הרגו הרבה מהם, וגם משבט לוי נהרגו. אז לפעמים צריך לתקוף. אי אפשר כל דבר להכיל ולחבק. אבל למה כתוב הנני נותן לו את... גם הרב שמשון רפאל הירש כותב כהנים, אוהב שלום רודף שלום, אוהב את הבריאות קרבן התורה, אבל אל לכהן לשכוח שהוא גם לוי. ולפעמים הכהן, פנחס בן אהרון כהן, ואלעזר בן אהרון כהן, לפעמים הכהן צריך להתנהג כמו לוי. אז למה בריתי שלום? בריתי, קנאה. פה אנחנו נכנסים לסוגיה המרכזית של המניע. למה האדם הוא קנאי? הוא קנאי מאהבת עם ישראל, מאהבת השלום, או שהוא קנאי כי יש לו מידות רעות? פה זה בגלל אהבת ישראל, הרי כבר מתו 200,000, וזה ממשיך. הוא עשה את זה כדי להשיב את חמתי מעל בני ישראל, וגם מסר נפשו. כי אם זמרי היה הורג אותו, זמרי היה פטור, כי היה לו דין רודף. אמנם קנאים פוגעים בו, אבל התאפר זמרי ברג את פנחס, היה מסוכן. וגם כל שבט, שמעון היה שם, גם כשהוא יצא, יכלו להרוג אותו. אז זה לא מתוך רשע ועצבנות וכעס וגאווה, אלא מתוך אהבת ישראל שמוכן למסור את נפשו ולהסתכן בשביל זה. מדרגה גבוהה. לכן הוא קיבל בריתי שלום, כי זה מה שמעניין אותו. מסילת ישרים פרק י"ט, מידת החסידות. הקינה שידע מקנה לשם קודשו, שונא את מסניו ומשתדל להכניעם במה שיוכל, כדי שתהיה עבודתו יתברך, נעשית וכבודו מתרבה. והוא מה שאמר דוד עליו השלום, הלא מסנך השם אשנא ובתקוממך את קוטט, תכלית שנאה שנאתים. ואליהו אמר, כנו קינאתי לשם צבאות. חכמים אומרים, פנחס זה אליהו. או שהוא חי הרבה זמן, או שזה גלגול נשמות, או שזה תכונה דומה. וכבר ראינו למה זכה בבור קינאתו לאלוהיו, כמאמר הכתוב, תחת אשר קינא לאלוהיו יכפר על בני ישראל. וכבר הפליגו חכמינו ז"ל לדבר במי שיש בידו למחות ואינו מוחה, וגזרו דינו להיתפס בבון החוטאים.
מדלג. גם מי שאוהב שמו יתברך לא יוכל לסבול ולראות שחללו אותו. אריכות גדולה. אז מה עם אהבת ישראל? אמרנו, זה אהבת ישראל. סוף פרק י"ט. י"ט. טובת הדור. ראו לכל חסיד שיתכוון במעשיו לטובת דורו כולו. לזכות אותם, להגן עליהם. וכולו וכולו. אין הקדוש ברוך הוא חפץ באובדן הרשעים, אלא מצווה מוטלת על החסידים להשתדל לזכותם ולכפר עליהם, להתפלל על דורו, לכפר על מי שצריך כפרה, להשיב בתשובה, וכולו וכולו. לאב שאינו אוהב שום אדם יותר ממי שהוא רואה שאוהב את בניו אהבה נאמנה. סתירה. בהתחלה הוא אומר קנאות לעונש ברשעים, ופה הוא אומר לאהוב את הרשעים. כי אנחנו אוהבים סתירות, אין סתירה. מה שהוא מעניש אותם זה לא מתוך שנאה. אדם שחייב מיתה, חייב, אבל ברור לו מצווה קלה, מיתה קלה, שליח אב לו. וכדי שלא יפחד נותנים לו יין. נו, יין מרי נפש ושחר ומתן, נעים לעובד. לכן יש מנהג, כשמישהו נותן לשני כוס יין, לחיים. כי נתנו כוס יין למי שהולך להרג. אז אחד נותן כוס יין לשני, הבנתי את הרמז, לא, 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 לא למות, לחיים. אז מה זה קשור כוס יין לחיים? כל אוכל הוא החיים, יותר מכוס יין. ובית הדין צם ולא ישן כל הלילה. שאלו את רב חיים מבריסק, כבודו מדבר בתקיפות, אבל כבודו אומר אהבת ישראל. אמר לו קשיא, זה הבדל יחס לארבעה מצד החתול וקרת הבית. שניהם הורגים את העכבר, אבל הקרת הבית, היא לא אוהבת להרוג עכברים. זה מגעיל אותה, אבל אין ברירה, זה מסוכן. אז היא לוקחת מטאטא, מכה אותו, ומרגישה רע. החתול, הוא אוהב להרוג עכברים. הוא נהנה בחירות הדברים. אם לא היו עכברים, היה צריך להמציא אותם. נושך את העכבר, נותן לו לברוח, תופס אותו עוד פעם, ממשיך את התענוג. וגם החתולים הקטנים, הוא משתף אותם מדין חינוך. הוא אוהב להרוג עכברים. דווקא טוב, מדינת ישראל כמעט אין עכברים, בזכות החתולים. שהבריטים השאירו פה. כי כל הבריטים באו עם חתול. A British man without a cat, לאו שמי בריטי. אז לפחות, ברור שפטרנו מהם, הכשירו עכברים. אז כמעט שאין, השאירו חתולים. אז כמעט שאין עכברים, וכמעט שאין נחשים. כי החתולים גם הורגים נחשים. וארץ ישראל מלאה חתולים מפה לפה. עכברים זה נורא. זה אחד מבעלי החיים עם כוח הישרדות הכי גבוהה בעולם. עוברים ממדינה למדינה דרך ספינות ומתרבים. עכבר אמריקאי, עכבר אירופאי, מיליארדים, מיליארדים.
בעיר הבירה פריס יש מיליונים של עכברים. בלילה הם עולים מן הביוב ואוכלים שערי המזון שבכיכר פריס. הזיזו את השוק הראשי הזה למקום בסביבת העיר. העכברים אין מה לאכול. אז הם מתפשטים בכל העיר. אוי ואבוי, אז תהרגו אותם. אי אפשר. אתה הורג אותם, הוא לא מת על המקום, עולה מהביוב, נכנס לאיזה פינה, מת שם, מסריח ומחלות. לכן, בתוך הביוב דחפו אותם מיליונים מיליונים עם גז תחת הביוב, תחת השוק החדש. ובשקדי שוכלו לאכול. כלומר, הצרפתים לא הצליחו למגר את ה... את ה כמעט ידע מה, אמרתי את הערבים. אך ברים הערבים. זה אותו דבר, בלי כף. הביאו חתולים. שהביאו חתולים. יש עכברים גדולים שאוכלים חתולים. זה בשולחן ערוך. השיל חתול לחברו להרוג עכברים, ועכברים אכלו את החתול. האם הוא צריך לשלם? לא. מתה מחמת מלאכה. מת על קידוש החתול. אני לא יודע למה הם החתולים. טוב, נשאיר אותם עם הבעיות שלהם, עם העכברים, ועם העכברים בלי כף. דוד המלך בעצמו אומר, מה? דוד המלך בעצמו בתהילים אומר, תכלית השנאה סניטים. תכלית השנאה סניטים, נכון? הוא, מסילת ישרים מביא את זה. תכלית השנאה סניטים. אבל, זה לא מתוך שנאה. זה מתוך אהבה. שצריך להילחם נגד הרע. זה מורכב. אבל ככה זה. לכן הכל תלוי במניע. האם הוא אדם אלים והוא שמח למצוא פרץ לגלות את האלימות שלו, או שהוא אדם עדין נפש. ואין לו ברירה. אלא לפעמים להרוג, לשנוא, תחתית שנאה, סתירה. בתורה כתוב אהבת לרעך כמוך, ובנביאים כתוב תחתית שנאה שנאתים. סתירה. לא, זה לא סותר. הוא גם אוהב, גם שונא אותם. לפי מצבם, חייבים לחסל אותם, בשבילם, שימות חצי חייו, ובשביל עם ישראל. הסוגיה הזאת מבוארת באריכות, בספר אורות, עמוד קופלמד, ששם הוא מבדיל בין הקנאות הראויה וקנאות שלא שווה ובין הסובלנות. ההפך של קנאות זה סובלנות. סובלנות, נו. כולם טובים, כולם נחמדים. צריך להכיל עבודה זרה. ירושלמי, עבודה זרה וטרנית. עבודה זרה כזאת, עבודה זרה כזאת. מה זה משנה, מה זה מבלבל, מה זה יודע. עבודה זרה רומאית, עבודה זרה יוונית. אלים, אלים. נסתדר. אז האל
אותו אל, שם יווני, שם רומאי. ונוס, אלת היופי, אפרודיטי. וכן הלאה, יופיטר, מלך האלים, זאוס. כל אל יש לו שתי שמות. יווני, כמו שיש יהודים, יש להם שתי שמות. אחד בעברית, אחד בגרמנית. דוב בר, אריה לב, צבי הירש, כי אולי יש אנשים יודעים עברית, אז יש לו גם צבי הירש, דוב בר, וכולו. לא זוכר. הרבה. אז יש לו שתי שמות. לא חייבים לתת שתי שמות, מיוחד לו שמות בגרמנית. זאב וולף. אבא שלי זאב. זאב וולף. מה יש עוד? טוב. הרב יעשה רשימה, אוהב לעשות רשימות. זה רק השמות של בעלי חיים בדרך כלל. כן, כן. זה מעניין. שרגה פייביש. שרגה פייביש. מה זה פייביש? מה? ניר. ניר? ניר. אה, שרגה פייביש, ניר. זה לא בעל חיים. טוב, למה דיברנו על זה? אה, עבודה זרה ותרנית. למה היא ותרנית? כי מי יודע? אולי אנחנו הרומאים צודקים? אולי הם צודקים? איך אפשר לדעת? כמו שאומר הבחור בתיכון שיש לו זמן פנוי, אם הייתי נולד מוסלמי, אולי הייתי מוסלמי. לו נולדתי נוצרי, אולי הייתי נוצרי. מה רוצים מהם? אז הוא מתלבט. אז זה יכול להיות יהודי, נוצרי, מוסלמי. ככה יצא ידי חובת כל השיטות. אז זה עבודה זרה. אבל אצלנו יש ודאות. זה לא אולי. הוודאי שמו, כן תהיה אותו. למה יש ודאות? בגלל כלליות. כלליות, ודאות, קנאות. כלליות הכוונה שהאמונה שלנו היא מסבירה את הכל, יודעת את הכל, היא מבררת את הכל. האמונה שלנו. האמונות שלהם הן חלקיות. ככל שדבר יותר כללי, יותר הוא ודאי. הוא מביא דוגמה. אסטרונומיה ישנה, גיאוצנטרית, כדור הארץ במרכז. אסטרונומיה חדשה, הליוצנטרית, השמש במרכז. האסטרונומיה הישנה, היא לא הצליחה להסביר כל דבר. אז היא הסבר על זה, על זה, זה הסבר אחר על זה, אמן, אוסף הסברים על כל התופעות. האסטרונומיה החדשה, במשוואה אחת, שלחו את זה, מסבירה את הכל. F שווה M גמא. הכוח הוא מכפלת המסה והתאוצה. זה שלוש אותיות, מסביר כל האסטרונומיה, כל המכניקה, הכל. לכן זה משכנע שזה אמת. לכן האסטרונומיה הישנה מוכנה להתפשר עם החדשה, כי היא מכילה. אבל האסטרונומיה החדשה לא מוכנה, היא לא צריכה את הישנה, שטויות. כלומר, אדם שהוא לא בטוח, הוא מכיל. מי יודע מי צודק? אולי המוסלמים צודקים. אולי החמאס צודק. כן, תהיה בריא. אצלנו יש כלליות. ריבונו שלנו כולל הכל, ותורה כוללת הכל.
לכן יש ודאות. וכיוון שיש ודאות, יש קנאות. מה זה קנאות? אנחנו צודקים ואתם לא. נקודה. אין בזה מה לדון. אנחנו צודקים 100% ואתם צודקים 0%. אם כי הוא אומר, גם בתוך הטעות יכולים להיות ניצוצות של אמת. עובדי עבודה זרה. מחפשים אל. יפה. אבל זה לא שיש בהם מה שאין לנו. כל מה שיש, בכל הדתות, בכל הזרמים, בכל השיטות, בכל הפילוסופים, הכל יש אצלנו יותר טוב. אבל אנחנו מוכנים להודות. זה, הוא קורא לזה, זה הסובלנות הישרה, הטובה. להכיר שיש ניצוצות של אמת אצלם. לעתיד לבוא, כל הלכלוך ייפול, יישאר רק הניצוץ. ברוך השם. זה סובלנות. יודעתי כי בכל, כי בכל יש ניצוץ אור. הניצוץ האלוקי הפנימי זורח בכל אחת מהאמונות השונות. פירור. אין ייחוד, אומר הרמב״ם, אין ייחוד כי ייחוד הישמעאלים. אללה אחד. אין שניים. יפה מאוד. אבל זה לא חידוש שלהם, ידענו לפני שנולדו. עוד יש שם. הנצרות. לאהוב, לאהוב, לאהוב. שכוח, וזה לא ידענו קודם. ואפשר לדעת, הרי אתם מצטטים את החומש שלנו. מה זה? אבל זה נכון, אבל אין שם הכל. אי אפשר לבנות על חסד. הכל ממרח, הכל חסד. יש חובות, יש דין. אז זה הסבלנות החלשה. המחלשת את החיים. שאין לה כלליות. אז היא מוכנה. טוב, נו. אז פנחס, זמרי בן סלום. מה יש? מה? המדייניות או המואביות? מואביות זה לעם, מדייניות זה לאצולה. כמו שפעם הייתי במילואים בגשר, שכחתי את השם. על הירדן. מה? לא, לא, לא. דרומה. ממול יש מחנה ירדן. מה? מה? אולי, לא זוכר. אמר לי המפקד, אתה תצפיתן. כן, מפקד. אתה מסתכל כל היום מחנה שלהם ורושם. מה אני רושם? הכל. זה לא הנושא שלך. בא מסעית, שופכת זונות שמתפזרות באוהלים. אני רושם. ברכב יוקרתי יוצאות זונות עם בגדים יוקרתיים לאוהל קצינים, נכון? אחד האוכל קצינים, תרושם את הכל. מה נעשה? הם פתוחים. אז זמרי הוא פתוח. מה? גויים, גויים, הם לא בני אדם? יחסי אישות. מה? זה אהבה. לאהוב את הבריאות. אני מפסיק, עוד מעט תשתכנעו. הרי זה כתוב. שכחתי מי. אולי הרב זוננפלד, נכון? אני מביא בשמו. הוא רוצה לחטוא. למה הוא עושה הצגה בפני כולם? שייכנס בשקט לאוהל ויחטא. לא. זה אידיאולוגיה אצלו. שזה בסדר. הוא עושה את זה בפני כולם.
אז זה הסבלנות החלשה, המחלשת את החיים. ויש סבלנות אמיתית לדעת שבכל יש ניצוץ אור. ויש קנאות אמיתית מתוך ודאות. 2 ו-2 זה 4. 5. 4. תראה, אתה אומר 4. אני אומר 5. לא, חברים, פשרה. 4.5. 4. טוב, אני מוכן לעוד ויתור. 4.2. לא, 4. אתה רואה? אתה רואה. אני בא לקראתך, ואתה לא מוכן שום צד לקראתי. 4.1. 4. אין מה לי, אין לי מי לדבר. אין לי מי לדבר. תקוע, תקוע במחשבות שלו, באופן פרימיטיבי, קיצוני וזו וזו. אבל מה נעשה ששתיים ושתיים זה באמת 4, ולא 5, ולא 4.1? זה ודאי. ודאיות, אף פעם שיש בדיחה. תלמיד כותב, 10 + 3 = 0. בואי נה, בואי נה. 0 + 3 זה 0? כן? תראה, 10 אצבעות, 3, כמה נשאר? 0. אבא שלך חייב לי 10 שקלים. הוא שילם לי 3. כמה עוד הוא ישלם? 0. אתה לא מכיר טבלת החשבון, ואתה לא מכיר את אבא שלי. טוב, בקיצור, אז יש קנאות אמיתית, שבאה מוודאות מוחלטת. ויש קנאות שבאה מגסות הרוח. אני יודע הכל, אני מלך מלכי המלכים, אין כמוני בכל הארץ. איזה גאווה וגסות רוח ואלימות. זה קנאות שלילית. לא רוצה לשאול. אף אחד. הבנו. הקינה המשובחת המולידה את גאונות הרוח ומסירה מדרכה כל רפיון של קטנות פרטית, כל ספק וכל שיתוף. זה הקנאות הטובה. האלילות הסבלנית, שהיא לא טובה. פנחס, זה קנאות טובה. לכן כתוב בגמרא, הבועל קוטית בפרסיה, קנאים פוגעים בו. מה קנאים פוגעים בו? בדין. מקנאים פוגעים בו? פוגעים בו. לא. אדם רגיל, אם תעשה את זה, זה כי אתה עצבני ומרושע. קנאים, אנשים גדולים וקדושים, הם עושים את זה. אנחנו סומכים עליהם. יש עוד הלכות. הגונב את הכסבה, קנאים פוגעים בו. כסבה זה כלי מקדש. הוא גונב לי מקדש. אתה רוצה לגנוב, אבל לגנוב כלי מקדש, קנאים פוגעים בו. ומעשה שלך גנב את הכסבה, ופרחי כהונה הרגו אותו. יודעים מה זה פרחי כהונה? תלמידי ישיבת עטרת כהנים, הם אנשים אלימים. הם הורגים בן אדם כל יום לארוחת צהריים. הם טיפוסים מאוד אלימים, זה מתעללים בערבים. זה. ככה, ככה כתוב בעיתון, אם זה בעיתון. אז זה נכון, אבל זה אי אפשר. אז זה עיתון. כמו הילד שמחר, עיתונים, עיתונים, 2 שקלים. אבל כתוב 1.5 שקל. אתה לא יודע, אדוני, כל מה שכתוב בעיתון. זה שקרים. טוב, ליצור פרחי כהונה, הרגו אותו. אבל זה לא כל אחד יכול. אדם רגיל, מתערבבים בזה נטיות שפלות, או של אלימות, או של גסות רוח, גאווה, התנסות. אדם הוא צריך לבדוק היטב איפה הוא עומד. הוא מעשה בזמרי אחד,
ביישוב אחד שהיה נשוי עם אישה רוסיה, גויה. הלך אליו פנחס אחד עם סכין, רק הוא לא ידע שהזמרי יש לו חגורה שחורה. הזמרי חיסל אותו למקום, ועד היום הזה הוא על כיסא גלגלים. ואשתו לא הייתה גויה, היא הייתה מרוסיה, אז מה? כל מי שבא מרוסיה הוא גוי, ודאי שלא. לכן אם אתה רוצה להיות פנחס, א', תבדוק היטב את הנתונים, ב', תבדוק אם אין לו חגורה שחורה. זה לא... איזה טיפוס עצבני, מה אתה מתנפל על בן אדם? ומעשה ששאל אותי, מלמד, המכונה, מלמד, מלמד, בתלמוד תורה מוריה, מה לעשות לילד שהכניס אגרוף בפנים של חברו? אמרתי, ומה חברו עשה לו? שום דבר. ומה חברו אמר לו? אמר לו, אתה עולה מרוסיה, אתה גוי. זה לא יותר חמור מאגרוף בפנים? לומר דברים כאלה? נו באמת. אם כן, הבנו. פנחס זה קנאות טובה, יש קנאות רעה. רוב האנשים, הקנאות היא רעה, היא לא קנאות מתוך דאגה וכו'. שאלה של הבוקר. שלום בית נהרס, כן. כי אשתי לא צנועה, כן. היא לא רוצה לכסות את כל הראש כשהיא לבד בבית. אמרתי לה, היא לא רוצה. אז מה נעשה? תשובה, אתה מוכן להפסיק לחנך אחרים? לחנך את עצמך, אתה בלבל לה במוח. היא לא רוצה, היא לא רוצה. מה אתה רוצה ממנה? תכסה אתה את כל הראש שלך. מה רוצה? הוא סתם טיפוס עצבני, שתלטן וכו'. כי אני רוצה לשאול. מידת קנאות כלפי גויים זה גם נקרא קנאות או שזה נקרא משהו אחר? זה תלוי מה. זאת אומרת, אם החמאס יורה, אתה יורה עליו. בוודאי. כבר אמרו עליי בדיחה, שאני סרן, אבל אני רב, אז אני רב סרן, ואני מקיים, יורה יורה. ידין ידין, יורה יורה, זה סמיכה לרבנות, יורה יורה. טוב, בקיצור, גם כלפי הגויים, אי אפשר לעשות עוולות. הקנאות היא מידה רעה כשלעצמה. אם הגוי הזה מגיע לו מכות, מכות. פה לא דיברנו מצד אהבת ישראל בזרונים, עמוד קופלה מתקופלה מדברים. אנחנו מדברים מצד הכלליות והוודאות. כלליות, הוודאות, הקנאות. אוי אוי אוי, מאוחר. טוב, עד כאן היום, בעזרת השם.